ירושלים מנסה לייצר התקפה סבירה ראשונה. תמיר בלט מסר שתי מסירות שהלכו לאיבוד, אחת קספי חטף. בלט מביא את הכדור הזה פנימה, והנה הנקודות. איזה כדור, תשמע, התרגיל הזה אנחנו מכירים אותו, שני פיק אנד רולים. והנה הפיק אנד רול השני בהתקפה האחרונה, יד שמאל, איזה כדור. קרמר, ננסה להכניס את זה, דלמנסון. ודריימו מניע שתיים. סטרום פלוס בטירוף א' בגלל שההגנה. ירושלים קדימה עכשיו עם בלט. עד הסוף. אמיר בלט וג'וליאן, סליחה, בויין, מתכבד עם המסירה הזאת לסיים יפה. איזה כדורים שהוא מחלק להם. הנה שוב, פיק אנד רול הזה בין תמיר בלט לגבוהים, הפעם זה בריימו ואסיס. בלט, מדויק לשלוש. לחובת בריימו כמה מהלכים אחורה, ופה פיק אנד רול, אין חילוף, אין שום דבר. יש שלושה, מהלך אחד אחרי זה, החילוף כבר היה הרבה יותר אגרסיבי. יאללה, איזה כדור. איזה כדור, איזה כדור, ואיזה מסל של בריימו. לא שהשחקן היה פנוי, פשוט הוא לא הסתכל כספי. זה יפה שבוע. בלט. מרחוב, בולט. דנינו עם החיתוך, תסתכל, הנה מסירה לדנינו, לא מתעקש לזרוק, מוציא כדור יפה, בלט מחכה. בריימו. בלט מסיים את זה נקי. אם נשים לב, תמיר בלט שומר את הכדור, עושה כאילו הוא בא לפיק אנד רול, והופ, בורח. אסיסט שני של בריימו. שים לב למצבת העברות הקבוצתיות, ירושלים עם ארבע, מכבי תל אביב עם אפס, ותראו את הרחפן העונה לשם, סולימאן בריימו. אנחנו מקבלים גם את צופי חדשות הספורט שמצטרפים אלינו לרגעי הדרמה כאן בירושלים.